שלום וברכה, מסכת בבא מציאה דף כ"ו, אנחנו מתחילים בדף כ"ה עמוד ב' במשנה למטה. אומרת המשנה, אדם שמצא מציאה בגל של אבנים מחומה שנפלה, או שהוא מצא את המציאה ובכותל ישן, הדין שהרי אלו שלו. ואם הוא מצא את המציאה בכותל חדש, אז מחציו ולחוץ זה שלו, מחציו ולפנים זה של בעל הבית. הוא מסביר רש"י, אם הוא מצא את המציאה באחד מחורי כותל שסמוכים לרשות הרבים, מחצי עוביו של הכותל ולחוץ, הדין שזה שלו, מפני שאנחנו אומרים, אחד מפני רשות הרבים נתנו שם ושכח. אבל אם הוא מצא את זה מחציו ולפנים, זה של בעל הבית. ושואל רש"י, הרי אמרנו לפני כן, שאפילו במקרה של ספקינוח אסור ליטול את החפץ, וזה ודאי חפץ שהונח בכוונה. נה על כך רש"י, שהגמרא בהמשך תעמיד שהמשנה מדברת, במציאות שברור שהחפץ נמצא שם הרבה זמן, ולכן ודאי תיאשו הבעלים. וממשיכה המשנה, אם היה בעל הבית, מזכירו את הבית לאחרים, אז אפילו אם הוא מצא את המציאה בתוך הבית, הרי אלו שלו, דהיינו של המוצא. כי למרות שנמצאה המציאה בתוך הבית, לא ידוע למי היא שייכת, וגם כאן מדובר שהבעלים נועשו ממנה. ומביאה הגמרא תנא, שנינו בברייתא על דברי המשנה ביחס למי שמצא מציאה בגל אבנים או בכותל ישן, שהסיבה שהרי אלו שלו, מפני שיכול המוצא לומר לו לטוען הבעלות, שלמוריים הן שהורישו אבותינו כשנכנסו לארץ. הבטחה שהתקיימה גם לאחר מלחמת העצמאות, כאשר מספר מתושבי עין כרם מצאו אוצרות בקירות הבתים. עד לכאן לשון הברייתא ומקשה הגמרא, אטו האם רק אמוריים מצנאי בקירות וישראל לא מצנאי הרי ייתכן שבעל הביתא ישראל שמשתמש זה כמה שנים בכותל, הצניע את חפציו בכותל. ואם כך, מחציו ולפנים, מדוע זה של המוצא ולא של בעל הבית? מתרצת הגמרא לא צריכה. לא נצרכה המשנה לומר את הדין, הפכנו דף, אלא במקרה דשן תכתפי, שהמציאות כבר העלו חלודה רבה, וזה סימן ודאי שמי ששם את החפץ בתוך הכותל, התייאש ממנו. ציטוט מהמשנה בכותל חדש, מחציו ולחוץ שלו, מחציו ולפנים של בעל הבית, ואמר על כך רב אשי, סכינה בתר קטה וכיסה בתר שנצי. הוא מסביר רש"י, סכין שנמצא באחד מחורי הכותל, קובעים לפי הוא שייך לפי כיוון הכנסת הסכין לכותל. דהיינו, הולכים אחרי הכת של הסכין. שאם הכת מופנית לתוך הבית, זה סימן שבני הבית נתנו שם, ואם הכת נמצאת לכיוון החוץ, זה סימן שבני רשות הרבים נתנו שם. מפני שכך היא דרך אחיזת הסכין. ועל אותו עיקרון, ניתן להניח, מי הניח את הכיס בתוך החור? על פי הכיוון של השנצים, דהיינו של השרוכים של הכיס. ואלא מקשה הגמרא על דברי רב אשי, מתניתין דקטני, הרי במשנה כתוב באופן מוחלט, שמחציו ולחוץ זה שלו, ומחציו ולפנים של בעל הבית. ולפי הסברו של רב אשי וליך זה, צריך לבחון ולראות. אי קטה לגב, אי קטה לבר. האם קט הסכין כלפי פנים זה של בעל הבית, או שקט הסכין כלפי חוץ, ואז זה הונח על ידי רשות הרבים וזה שייך למוצא. ואיש נאצי לגב, איש נאצי לבב. האם השנצים של הכיס הם כלפי פנים וזה של בעל הבית, או שהשנצים הם כלפי חוץ ושזה של המוצא? מתרצת הגמרא, מתניטין, משנתנו דיברה באודרא ונסחא. ומסבירה שהיא שאודרה זה מוכין, ונסחה זה חתיכה של כסף. שבמציאות מהסוג הזה, לא ניתן להבין מאיזה צד הם הונחו. ובאותו עניין, מביאה הגמרא תענה שנינו בברייתא, אם היה כותל ממולא מהן, חולקין. מסביר רש"י שאם הכותל היה ממולא מן החפץ, זאת אומרת הוא החזיק את כל רוחב הכותל, אז בעל הבית והמוצא חולקים את המציע, מקשה על כך הגמרא פשיטא, מה החידוש בדבר? מסבירה הגמרא לא צריכה, לא נצרך הדין שהוזכר בברייתא, אלא במקרה דמשפא בחד גיסא. שהחור בכותל משופע לאחד מהצדדים. מהו דתימה? אז לולא דברי הברייתא, מה היית חושב לומר? שלמרות שהחפץ ממלא את החור, המוצא ובעל הבית לא חולקים בו, מפני שהחפץ הונח בחלק העליון של החור, ונשפך לחלק הפנימי של החור. כמה שמלן בא באתנא של הברייתא להשמיע לנו, שגם בחור משופע הם חולקים. ציטוט מהמשנה, אם היה מזכירו לאחרים, אז אפילו אם הוא מצא את המציאה בתוך הבית, הרי אלו שלא דעיינו של המוצא. בקשה על כך הגמרא והמים, מדוע זה שייך למוצא? לייזיל בתר בתרה. צריך ללכת ולשייך את החפץ אחרי הסוחר האחרון. מי לא תנן? האם לא שנינו במשנה במסכת שקלים? מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, לעולם הם מעשר, ואם הם נמצאו בהר הבית, הם חולין, ובירושלים, אז זה תלוי. בשאר ימות השנה המעות חולין, ובשעת הרגל הכל מעשר. עד לכאן לשון המשנה, ולהלן ההסבר. אדם מצווה להפריש מעשר שני מהיבולים שגדלו אצלו בשנים א', ב', ב' ד' וה' ממחזור השמיטה, ולאכול את המעשר בטהר בירושלים כשבית המקדש היה קיים. ובעל המעשר רשאי היה לפדות את המעשר במעות ולהעלות את המעות לירושלים. ואומרת המשנה שמעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה בירושלים לעולם, דהיינו בין בשעת הרגל בין שלא בשעת הרגל, הם בחזקת מעות מעשר שני, מפני שרוב הבשר הנאכל בירושלים נקנה מכסף מעשר שני. לפי שאין אדם שוהה בירושלים כל כך הרבה זמן, עד שהוא יאכל את כל המעשרות שלו, והוא נותן את מעות המעשר לעניי העיר או לאוהביו יושבי העיר. ורוב הוצאות מעשר לוקחים בהם בהמות לשלמים. אבל מעות שנמצאו בהר הבית הם חולים, אפילו אם הם נמצאו בשעת הרגל. ואף על פי שבשעת הרגל רוב המעות שבירושלים הם מעשר, שהרי עולי הרגלים מביאים מעות מעשרותיהם כדי לאוכלם, למרות זאת, אנחנו לא הולכים. אחר זמן הרגל, אלא אחרי הזמן של רוב השנה. ואנחנו אומרים שמא המעות מלפני הרגל נפלו כאן, ולכן הם חולים. ומעות שנמצאו בירושלים בשאר השווקים שבה, המעמד שלהם נקבע לפי הזמן בו הם נמצאו. אם הם נמצאו בשאר ימות השנה הם חולים, מפני שרוב המעות שבעיר חולין, ואם הם נמצאו בשעת הרגל הם בחזקת מעות מעשר שני, כי רוב מעות העיר בזמן הרגל הם מעשר שני. ואמר על כך רבי שמעיה בר זעירא. מהי טעמה שמעות שנמצאו בירושלים בשעת הרגל הם מעשר שני, ואנחנו לא אומרים שמלפני הרגל הם נפלו, כפי שאנחנו אומרים על מעות שנמצאו בהר הבית? הסיבה לדבר, הואיל ושווקי ירושלים עשויים להתכבד. זאת אומרת, מנקים אותם בכל יום. כך שאם נפלו שמעות לפני הרגל, כבר היו מוצאים אותם מכבדי השוק. טעם שלא קיים בהר הבית, שאותו אין מכבדים בכל יום, מפני שאין טיט ועפר נקלט שם, מתוך שהוא משופע. ובנוסף לכך, הרי אין אדם נכנס להר הבית במנעל ובאבק שעל רגליו. עד לכאן הסבר המשנה משקלים, עלמא, זאת אומרת, מסיקה הגמרא, שאמרינן כמי כמי אז שבמקום שעשוי להתקבל, אנחנו אומרים שהדברים הראשונים הלכו, והני אחרי נינינו, והדברים שנמצאו עכשיו, הם דברים חדשים ולא דברים ישנים. אך הנמי, אז גם כאן על אותו עיקרון צריך לומר, כמה כמה אזל, והאני ראו שסתם שוכר בית כשהוא יוצא, הוא מחפש בכל זוויות הבית ונוטל את שלו ויוצא. אז אם כך נאמר, שהאחרונים הם אלה ששכחו את המציאה, שהרי אילו הראשונים שכחו, אז האחרונים כבר היו מוצאים אותו. ומדוע אמרה המשנה שהמציאה שייכת למוצא? עונה על כך, אמר יש לקיש משום בר קפרא, שבמשנה מדובר כגון שהשאו פונדק, שזה מקום שהעוברים והשבים לא לנים בקביעות, אלא רק לילה אחד או שניים. והוא הזכיר את הפונדק לשלושה ישראל בבת אחת. וכל שכן, אם הוא הזכיר את זה לשלושה עובדי כוכבים, שמי שנפלה ממנו המציאה, מתייאש. כי חוץ ממנו, יש בחדר עוד שני אנשים, והוא לא יודע ממי לתבוע את המציאה. שואלת הגמרא, על פי תשובתו של ריש לקיש, מה מינה ניתן להסיק שהלכה כרבי שמעון בן אלעזר, שאדם שאיבד חפץ, אפילו ברוב ישראל, הוא מתייאש שיחזירו לו אותו, וזה לא משנה אם בחפץ היה סימן או לא היה בו סימן. הוא שייך למוצא? אלא בעקבות קושייה זו, אמר רב מנשה בר יעקב, שבמשנה מדובר כגון שעשו פונדק לשלושה עובדי כוכבים. הוא מסביר רש"י שבעצם הוא הדין גם אם הוא הזכיר את הפונדק לעובד כוכבים אחד, שהוא היה הסוחר האחרון. והסיבה שנקט רב מנשה בר יעקב שלושה, זה אגב כך שבר קפרה נקט שלושה ישראל. אז נקט נמי מרב מנשה בר יעקב את אותה מציאות ביחס לסוחרים עובדי כוכבים. הסבר נוסף לדברי רש לקיש משום בר קפרה, רב נחמן אמר רבא בר אבוה, אפילו תימא ניתן אפילו לומר שהוא הזכיר את הפונדק לשלושה ישראל, ואין לי כאן הוכחה, האם הלכה כרבי שמעון בן אלעזר? מפני שמיתא טעמה, החפץ שייך למוצא, מפני שאהוד נפל מנימי האש, אותו אחד שהחפץ נפל ממנו התייאש, מימר אמר, כי הוא אומר לעצמו, מי כדאי נשחרינה לו ובעדי אלא הני. הרי לא הייתי בחדר אנשים נוספים, אלא השניים הללו. והרי אמרי כמה היו כמה זימני, אמרתי לפניהם כמה פעמים, לי האדרו לי, תחזירו לי את האבדה, ולא האדרו לי. והם לא יחזירו לי, והשתה לי האדרו, אז עכשיו הם יחזירו לי את האבדה? הרי אי דעתה יהיו להאדורה, אם הם היו רוצים להחזיר לי את האבדה, אהדורה נהיה לי, הם כבר היו מחזירים לי אותה. והאי דלא האדורה לי, והסיבה שהם לא יחזירו לי אותה עד עכשיו, מפני שבדעתה יהיו למי גזלה. כי הם גמרו בדעתם לגזול את החפץ ממני. ולכן הבעלים התייאש. אז לא ניתן לפשוט מכאן שהלכה כרבי שמעון בן אלעזר, מפני שחכמים חלקו עליו כאשר האבדה נפלה במקום שהרבים מצויים, שהוא לא ידע והכיר את כל האנשים שם. ולכן סבר המאבד ואמר לעצמו שמי שמצא את האבדה לא יודע ממי היא נפלה, ולכשיגיע הרגל הוא יכריז עליה, ואז אני אתן סמן ואטול אותה. וזה שונה מהמקרה. שהוא מכיר את שני האנשים שהיו איתו בחדר, מה שגורם לו להתייאש מהאבדה. ואומרת הגמרא, ואז דה רב נחמן לטעמי, רב נחמן אומר את הדברים לשיטתו במקום אחר. דאמר רב נחמן, אדם שראה סלע, דהיינו מטבע, הפכנו דף שנפל משניים, הדין שהוא חייב להחזיר. מה היא טעמה? מסביר תוספות, מפני שמדובר ששני האנשים, מעבד המטבע וזה שהיה איתו, חיפשו יחד את המטבע קודם שבה זהו מצאה. ולכן ההוא דנפל מני המטבע לא מייעל, כי הוא מימר אמר לעצמו, מי כדי איני שחרינה, הרי אדם אחר, לא אהב ובעדיי, לא היה כאן איתי, אלא היי, אלא רק האדם השני. והוא סבור שוודאי חברו לקח את המטבע בשעה שהם חיפשו אותה ביחד. ולכן הוא אינו מתייאש לעולם, כי הוא אומר לעצמו, נקית נלי ואמינא ליה, אני אקח אותו לבית הדין ואתבע אותו, ואומר, אנטו דשקלטי. אתה לקחת את המטבע, ואני אשביע אותו על כך שבועת אסת, ולכן מעבד המטבע לא נתייאש, גם כאשר הוא משמש את כיסו ולא מצא את המטבע. אז נמצא שהמטבע בא ליד המוצא לפני ייאוש. והרי הלכה כאבא יה, שייאוש שלא מדעת לא הווה ייאוש. אבל זה דווקא במטבע שהמוצא ראה שהיא נפלה משניים, אבל אם הוא ראה שהיא נפלה בשלושה, אז הדין שאינו חייב להחזיר. מה איתה? מפני שהאודן נפל מניה המטבע, ודאי מי האש, כי מי מר אמר המאבד לעצמו, מי כדי תרייו ובידי, הרי יחד איתי יש עוד שני אנשים. אינה קיתנה לאי, אם אני אתבע את האחד, אמר לא שקלתייה, לא אני לקחתי אותה. ואינה קיתנה לאי, ואם אני אתבע את המטבע מהשני, אז הוא אמר לא שקלתייה, לא אני לקחתי אותה. ואומר רש"י, שהוא לא יכול להשביע אותם בטענת שמא, כי אין נשבעים בטענת שמא, אלא רק אותם השנויים במשנה במסכת שבועות. ולא שייך לומר שהמוצא חייב להכריז על המטבע כי אולי זה ייאוש שלא מדעת שפוסקים כאבאי שזה לא ייאוש, מפני שביחס למאות אנחנו אומרים שהבעלים יודע מיד ברגע שהם נאבדו ממנו, כפי שהסביר רבי יצחק, שאדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה. ולכן מסתבר שכאשר המטבע הגיע לידי המוצא, הבעלים כבר התייאש. אמר רבא שצריך לסייג את דברי רב נחמן. היידה אמרת, זה שאמרת שבשלושה אינו חייב להחזיר את המטבע, לא המרן, אלא במקרה, דליתבי שווה פרוטה לכל חד וחד. אבל במקרה שאיתבי שיש במטבע שווה פרוטה לכל חד וחד מהשלושה, הדין שהמוצא כן חייב להחזיר אותה. הייתה, מה איתה hey, אמה? הימור, מפני שניתן לומר, שותפי נינו ולא מיישו. ייתכן ושלושתם שותפים בסלע הזה, כך שהם נאמנים זה על זה, ועיני אחד חושד את חברו שהוא ייקח ממנו את חלקו, וכאשר המעבד ממשמש בכיסו ולא מצא את המטבע, הוא לא מתייאש, מפני שהוא אומר לעצמו, אחד מן השותפים מצאה, ורק לצערני הוא שותק. אז נמצא, כשבאת הסלע ליד הנוצא, לפני יאושי באה לידו, והלכה כאביי, שיאוש שלא מידת, לא אבי יאושי. אז אף על גב שסלע זה דבר שאין בו סימן, בכל זאת חייב המוצא להחזיר אותו. אבל, אם אין בסלע שווי של שלוש פרוטות, אז ממה נפשך המוצא לא צריך להחזיר אותו? שהרי אם שלושתם שותפים בו, אז חלקו של כל אחד הוא פחות משווה פרוטה, ואין כאן משום חובה של השבת אבדה, כמו שהגמרא תאמר בעמוד הבא. ואם המטבע הוא רק של אחד מהם, או של שניים מהם, אז הם כבר נואשו, ואמרו, חברנו זה כנראה גנב את המטבע, והשלישי נשמט ואומר, לא לקחתי אותו, אלא אחד מכם לקחו וגנבו מחברו. לפי הגרסה הזו בדברי רבא, הוא מסייג את דברי רב נחמן באופן הבא, שאדם לא חייב להחזיר את המטבע שנפלה משלושה אנשים, רק במידה, ואם שלושתם שותפים במטבע, אז לכל אחד יש פחות משווה פרוטה במטבע. אבל אם ערך המטבע הוא לפחות שלוש פרוטות, כך שאם הם שותפים לכל אחד יש שווה פרוטה במטבע, אז במקרה כזה, המוצא חייב להחזיר אותה. אי כדאמרי, יש גורסים שכך אמר רבא. אף על גב דלייט בי אל השווה שתי פרוטות, אפילו במקרה שהוא מצא מטבע שיש בו שווי של שתי פרוטות בלבד, עדיין הדין שהוא חייב להחזיר. מי טעמה? איימור, כי ניתן לומר שותפנינו, ששלושת האנשים הם שותפים, וחד מני הוא אכולי למנתי גבי חברי. ואחד מהשותפים מחל על חלקו לחבריו, והיות שהם שותפים, הם נאמנים זה על זה, והם לא חושדים אחד את השני. שמישהו גנב לשני את המטבע, אז נמצא שבת המטבע ליד זה לפני ייאוש. ועל פי ההבנה הזו, רבא מסייג את דברי רב נחמן, שגם במקרה שנפלה מטבע משלושה אנשים ויש בה רק שווי של שתי פרוטות, עדיין המוצא חייב להחזיר אותה. ומביאה הגמרא שלוש מימרות נוספות של רבא. מימר ראשונה, ואמר רבא, ראה סלע שנפלה ונטלה לפני ייאוש. זאת אומרת, הוא לא שעה מספיק זמן כדי שהמעבד ימשמש בכיסור. והמוצא נטל את המטבע על מנת לגוזלה. במקרה כזה הוא עובר בכולן, דהיינו, על כל המצוות שנאמרו ביחס להשבת אבדה. הוא עובר משום לא תגזול, ומשום השב תשיבם, ומשום לא תוכל להתעלם, ואף על גב, דחזרה שהוא החזיר אותה לאחר ייאוש לבעלים, זה לא נחשב להשבת אבדה, אלא מתנה הוא דייב לי, ואיסורא דאבד אבד. זה נחשב שהוא בעצם נותן מתנה למעבד, ואת האיסורים שהוא עשה הוא כבר עשה. מימרה שנייה של רבה, אם הוא נטלה את המטבע לפני ייאוש הבעלים על מנת להחזירה, ולאחר ייאוש הבעלים הוא נתכוון לגוזלה. במקרה כזה הוא עובר משום השב תשיבם. והוא לא עובר משום לא תגזול, שהרי על איסור גזלה עוברים רק בשעת הנטילה בפועל, כמו שכתוב בספר שמואל, ויגזול את החנית מיד המצרי. ובמקרה שלנו אין איסור גזלה, שהרי בשעה שהחפץ הגיע לידיו, הוא התכוון להחזיר אותו. והוא גם לא עובר על לא תוכל להתעלם, שהרי הגמרא בבבא קמא אומרת שלא תוכל להתעלם זה רק אזהרה לכובש את עיניו ונמנע מלהציל. והוא הרי נטל את המציאה על מנת להחזירה. ורק לאחר ייאוש הבעלים הוא התכוון לגוזלה, ולכן אין כאן את האיסור שלא תוכל להתעלם. אבל על האיסור של השב תשיבם הוא עובר, שהרי איסור זה קיים מרגע נטילת המציאה עד שישיבנה. מימרה שלישית של רבא אם המוצא המתין לה למציאה בשעה שהוא ראה אותה ולא נטלה על מנת להחזירה, עד שהוא ראה שנתייאשו הבעלים, ורק אז הוא נטלה, אז הדין שהוא אינו עובר, אלא משום לא תוכל להתעלם בלבד. שהרי הוא העלים את עיניו. וממשיכה הגמרא ומבריאה מהמרא נוספת שאמר רבא, היימן דחזי, מי שראה דנפל זוזי מחברי בי חלתא, שנפל לחברו מטבע בין החולות, ואשכחי ושקלי, והוא מצא את המטבע והרים אותו, הדין שהוא לא מחייב להדור אלי, הוא לא חייב להחזיר את המטבע לחברו. מה היא טעמה? כי ההוא דנפל מיני המטבע מיישו, ואף על גב, דחזייה, שהוא רואה דהייטי וכמה וקמארבל, אפילו שהוא רואה את חברו שהביא קברה, דהיינו מסננת, כדי לסנן את החול ולחפש את המטבע, הוא לא צריך להחזיר את המטבע למעבד. מפני שמימר אמר המאבד לעצמו, כי איכי דנפול המטבע מיני דידי ממני, החנמי, כך גם הסתבר שנפול מטבעות מאיני שחרינה מאנשים נוספים. ולכן ייתכן ומשכח נמידי. אולי על ידי סינון החול אני אמצא משהו. ואומרת המשנה, אדם שמצא חפץ שאין בו סימן בחנות, הדין שהרי אלו שלו. אבל אם הוא מצא אותו בין התיבה ולחנווני, זה של החנווני. הוא מסביר רש"י את ציור המציאות. החנווני יושב לפני התיבה, ותמיד הוא נוטל ממנה ונותן לפניו, ובאופן הזה הוא מוכר את הסחורה, ואת המעות שנותנים לו הוא נותן חזרה לתיבה, אז מסתבר שלא נפל שם דבר באותו השטח בו עומד החנווני, אלא אם כן הוא נפל מיד החנווני. וממשיכה המשנה, אם הוא מצא את המטבע לפני שולחני, הרי אלו שלו, ואם הוא מצא את המטבע בין הכיסא ולשולחני, הרי אלו של שלשולחני. ומסביר רש"י שולחני זה אדם שמחליף מעות, מה שנקרא היום צ'יינג', ונותן מטבעות בשולחן שלפניו. והפלטה של השולחן מונחת על כיסא. והבאים להחליף אצלו מעות, גם הם נותנים את המעות שלהם על השולחן. אז מטבע שנמצאה לפני השולחני, דהיינו בצד של הקונה, היא שייכת למוצא, כי סביר להניח שמהלקוחות היא נפלה. שהרי השולחן מפסיק בין השולחני למעות שנמצאו, ואם הם היו נופלים מן השולחני, אז היה להם להימצא לבינו לבין הכיסא שהשולחן מונח עליו. ואכן, מטבע שנמצאת בין השולחני לבין הכיסא, שייכת לשולחני. וממשיכה המשנה, הלוקח פירות מחברו, או ששילח לו חברו פירות, ומצא בהן המקבל מעות, הדין שהרי אלו שלו. אבל, אם היו המעות צרורים, אז הדין שהמקבל נוטל ומכריז. מפני שאו הקשר שבצרור, או כמות המטבעות נחשבת כסימן. וביחס לדברי המשנה, השמעות שנמצאו לפני השולחני הרי אלו שלו, אומרת הגמרא שאמר רבי אלעזר, שכך הדין, אפילו אם המעות היו מונחים על גבי השולחן. בקשה הגמרא על דברי רבי אלעזר, תנען, הרי שנינו במשנתנו, שאם המעות לפני שולחני הרי אלו שלו, ומזה נדייק, הא אם המעות היו על גבי שולחן, דשולחניהם. כי משמעות המילה לפני במשנה, משמעותה על גבי הקרקע ולא על גבי השולחן. דוחה הגמרא אימה סיפא, אבל תאמר שמהסיפא של המשנה, ניתן לדייק בדיוק להפך, שאמרה המשנה, שאם המאות נמצאו בין הכיסא ולשולחני, הם של השולחני. ומכאן תדייק, הא אם הם נמצאו על גבי שולחן, הם שלו. אלא מגיעה הגמרא למסקנה, מה, מהמשנה, ליקא למשמע מינה. לא ניתן לדייק, למי שייכות המטבעות שנמצאו על גבי השולחן. אבל נשאלת השאלה, ורבי אלעזר, שאמר אפילו נמצאו עמאות מונחים על גבי שולחן, הם שייכים למוצא, האמנלי, מה המקור לדבריו? עונה על כך אמר רבה, מתניתן קשיתי, ורבי אלעזר, הייתה קשה הלשון של המשנה. מפני שמאי עירייה דתני, מדוע במשנה מדובר בין הכיסא לשולחני של שולחני? ליתני היה עדיף שתשנה המשנה במקום בין הכיסא ולשולחני, שעל השולחן זה שייך לשולחני, וכל שכן אם זה נמצא בין הכיסא ולשולחני. אינמי או גם רבי אלעזר דייק מהלשון ברישא של המשנה, שאמרה שאם זה נמצא לפני שולחני הרי אלו שלו, ולא נקטה המשנה לשון של מצה בשולחנות כדקטני רישא. כמו הלשון שהיא נקטה ברי שהמצא בחנות, הרי אלו שלא. שאז היינו יכולים לדייק שאם הוא מצא את המטבע על השולחן, זה שייך לשולחני. אלא שמאמינה, מזה שנקטה המשנה לפני השולחני, שאפילו אם היו המטבעות מונחים על גבי שולחן, הרי אלו שלא דהיינו של המוצא ולא של השולחני. ציטוט מהמשנה, לוקח פירות מחברו וכולי. אמר, יש לקיש משום רבי ינאי. לא שנו במשנה, שמי שמצא צרור של מעות בפירות שזה שלו, אלא הפכנו דף בלוקח מן התגר, שהקמעונאי גם הוא לקח את התבואה מאנשים הרבה, והוא לא יודע ממי הוא לקח את הפירות הללו, וכיוון שאין בצרור סימן, אז ודאי שנתייאשו הבעלים. אבל אם מדובר בלוקח את הפירות מבעל הבית, הדין שהוא חייב להחזיר. שלמרות שאין בצרור סימן, בעל הבית לא התייאש, כי הוא יודע שהקונה יודע שהצרור הגיע ממנו. ואומרת הגמרא, וכן תני, וכך גם שנה, התנא. החכם שונה הברייתות, את הברייתה הבאה כמי לפני דרב דר נחמן, שמה שאמרה המשנה לא שנו אלא בלוקח מן התגר, אבל בלוקח מבעל הבית הדין שחייב להחזיר. אמר לי ושאל אותו רב נחמן, למה צריך להחזיר את זה לבעל הבית? וכי בעל הבית בעצמו דשן דש את התבואה הזאת? הלא פועלים הרבה דשו אותה, וייתכן שהצרור נפל מאחד הפועלים. אמר לי, החכם ששנה את הברייתות, אז אם כך, איסמיה? האם הברייתה שגויה ואני צריך להסיר אותה מהגרסה שלי? אמר לי, ענה לו לא, רב נחמן, לא תסיר אותה, אלא תתרגם. מתניתין, תפרש את הברייתה שאתה שונה באופן הבא, כגון שדשן על ידי עבדו ושפחתו הכנעניים. ועל פי הכלל, שכל מה שקנה עבד קנה רבו, גם אם הצרור הזה נפל מהם בשעה שהם דשו את התבואה, הרי זה שייך לבעלים. עד לכאן דף כ"ו, למעוניינים בהרחבה. רבא אמר שאדם שאיבד מטבע בחול, אפילו אם רואים שהוא מסנן את החול, לא צריך להחזיר לו את המטבע, מפני שהוא בוודאי התייאש מלמצוא אותה. ומכאן לאירוע שגרם להקמת יחידות היסר. הלא הם יחידות הסריקה של הרבנות. אסון הנגמשים הוא צמד פיגועים ברצועת עזה שהתרחשו ב-11 וב-12 במאי 2004, ובהם הותקפו והושמדו שני נגמשי M113 של צה"ל על צוותיהם, בידי מחבלי חמאס והג'יהאד האיסלאמי. במתקפות נהרגו 13 חיילים, שישה במתקפה הראשונה בשכנת זייתון, וחמישה במתקפה השנייה ברפיח, ועוד שניים בקרבות שהתפתחו במהלך ניסיונות החילוץ ברפיח. ב-11 במאי 2004 נכנס כוח משוריין של חטיבת גבעתי לבצע פעולה בשכונת זייתון בפאתי העיר עזה. בסוף הסיור נגמש מחלקת הפלחה נעלם. שריקה נוספת בשכונה גילתה שהנגמש הושמד לחלוטין כתוצאה מפיצוץ, ובאותה פעולה נגמש נוסף נפגע קשות. שישה חיילים נהרגו בפיצוץ, ומחבלי החמאס, ימח שמם, התעללו בשרידי הגופות. בתגובה, צה"ל שלח כוחות חילוץ נרחבים בפיקוד מפקד אוגדת עזה דאז, תת-אלוף שמואל זכאי, לשכונה, במטרה לשרוד ביסודיות את האזור, עד שכל שרידי הגופות יוחזרו אל צה"ל ויובאו לקבורה נאותה. במבצע בזייתון נהרגו עשרות מחבלים ונגרם נזק רב לשכונת זייתון. צה"ל איים שהדחפורים יעבדו בשכונה והכוחות לא יצאו ממנה עד שלא יחזרו אליו שרידי הגופות, והפלסטינים נכנעו לדרישה ונתנו את שרידי הג פוצץ נגמש M113 נוסף של צוות המנהרות של פלוגת אבירי הפלדה השייכת לאוגדת עזה במהלך פעילות בציר פילדלפי שעל גבול מצרים. ערבים שעמדו על גג בניין ירו רקטות RPG אל עבר הנגמש והדחפור שליווה אותו. הדחפור ניזוק באופן קל, אך הרקטה שפגעה בנגמש חדרה לתוכו וגרמה לפיצוץ חומר הנפץ שנשא. כל חמשת אנשי הצוות בנגמ"ש נהרגו. בעוד מבצע החילוץ של הנגמ"ש הראשון עדיין מתנהל, נכנסו כוחות צה"ל אחרים לאזור שבו נפגע הנגמ"ש של צוות המנהרות, על מנת לפנות את הנפגעים. דחפורי D9 משוריינים של צה"ל הקימו סוללות עפר סביב האזור שבו אירעה התקרית, כדי להגן על הסורקים, והרסו את הבתים שמהם נורתה אש אל עבר כוחות החילוץ. חיילים מחטיבת גולני הגיעו למקום בנגמ"שים כבדים מדגם אכזרית, וחיילי ק אנשי הרבנות הצבאית ויחידת הקבורה המטכלית, על מנת לזהות את הגופות ולהביאן לקבורה. תמונות החיילים המחפשים בחול בידיהם בקריאה על ארבע עוררו תגובות נרגשות. התומכים ראו בפעולה זו אות ומופת לערכיות של צה"ל ולמחויבותו לחייליו, ואילו המתנגדים ראו בכך סיכון מיותר של חיילים. חילוץ גופות חיילים שנפלו היא משימה של הרבנות הצבאית עוד מאז שהרב שלמה גורן עשה בעצמו את העבודה במלחמת העצמאות. אולם הצורך להקים את פלוגות הסריקה הגיע לאחר סונן הנגמשים. הזעזוע שיעצרו התמונות הוביל להבנה שיש להקים יחידות סריקה ייעודיות, שהן אלה שיטפלו במקרים הקשים, ושיהיו אחראיות להביא לקבורה יהוד מטרה נוספת ולא פחות חשובה היא למנוע מהאויב את האפשרות להשתמש בגופות חללים להשגת הישגים או כקלף מיקוח במשא ומתן. היסרים מורכבים מיוצאי יחידות קרביות והביקוש לשרת בהם גבוה. חלק גדול מהחיילים ביסר הם חיילים ששירתו בסדיר בנחל החרדי או במסלול ישיבות ההסדר, הרי ישנה גם חיילים ביסר שהם יוצאי סיירות וחיילים אחרים שאינם דתיים.